היום יתקיים כאן ביקור היסטורי. בעוד מספר שעות אני אפגש כאן עם נשיא צ'אד, אידריס דבי. צ'אד היא מדינה אפריקנית גדולה, חשובה, רוב אוכלוסייתה מוסלמי, ונשיא צ'אד מעולם לא היה במדינת ישראל. אני פגשתי אותו עכשיו בטקס בפריז, בארוחת צהריים, עם ציון 100 שנים לסיום מלחמת העולם הראשונה. הנשיא דבי מגיע לישראל בזכות מאמצים רבים שהובלתי בשנים האחרונות, וכאן המקום גם להוקיר תודה מיוחדת לך, ראש המל"ל מאיר בן שבת, לאנשי משרד החוץ גם כן שסייעו בעדו. הביקור הזה משקף את מעמדה העולה של ישראל בין העמים. אני חוזר על זה פעם אחר פעם, ורואים מדי שבוע את ההתממשות של התפיסה שלנו, של טיפוח העוצמה הכלכלית-טכנולוגית בצד העוצמה הביטחונית-מודיעינית, לקבל את העוצמה המדינית-דיפלומטית, והדבר הזה קורם עור וגידים, אפשר להגיד מדי יום. ובכן, היום אנחנו פותחים דף חדש ביחסים עם צ'אד, ואני אומר לכם, תהיינה עוד מדינות, ובהקדם. אני מבקש לספר לכם שאני בא עכשיו מסיור מטלטל, אין מילה אחרת, שערכנו רעייתי ואני במעון של נשים מוכות בירושלים. אלימות נגד נשים היא תופעה נפשעת, זהו פשע. כמובן שאנחנו נגד אלימות בכלל, אבל בקטגוריה הזאת יש דברים מיוחדים. הדבר המיוחד הוא כמובן שצריך לטפל בנשים, בילדים, במשפחות, ואנחנו עושים הרבה, נצטרך לעשות עוד הרבה יותר. זה יהיה חלק מהדיון שנקיים עכשיו בממשלה לרגל יום האישה הבינלאומי. אבל אני גיליתי כששוחחתי עם הנשים הללו דבר שהדהים אותי. אישה אחר אישה אחר אישה אחר אישה אחר אישה, ועוד חמש שישבו מאחור, וחלק מהם גם כן ינידו בראש. מה שגיליתי הוא שאנחנו עושים מאמצים גדולים, ויהיו עוד יותר גדולים, כדי לטפל בנשים הללו, במעונות, ואחר כך בהמשך, מוכרחים לטפל בהם בהמשך, משום שהאיום לא שר, והאתגר לא שר. אבל כמעט שאיננו עושים דבר לאלה שמחוללים את הפשע הזה. זה כאילו היינו מטפלים בטרור, וזה טרור לכל דבר. ואתה לא מטפל בטרוריסטים. אני מתכוון לא רק להציע להם שיקום פסיכולוגי, רובם לא רוצים. נו, היינו מנסים לטפל בטרוריסטים בשיקום פסיכולוגי. זו גישה אחת. אבל קודם כל, אכיפה, הרתעה, ענישה. ולתדמתי גיליתי שם נשים, שהבעל בא עם סכין ולא נעשה לו דבר, ובעל אחר בא וירה בתוך הבית, ולא נעשה לו דבר. ושלושה אחים קלעו אחות, את האחות, האימא הזאת, במשך 3 שנים בחדר, לא נתנו לה לצאת פעם אחת. חדר עם סורגים. נרחיקו ממנה את התינוק שלה. ולא עשו להם שום דבר. משהו כאן לוקה בחסר. ואני מבקש לגבש תוכנית לטפל לא רק בצד של הנפגעות, אלא גם של הפוגעים. והדבר הראשון, דבר ראשון, כמו שאמר שותפו הגדול של הרצל, נורדה, על תורת המוסר, קודם כל אכיפה והענישה, אחר כך המוסר. וכאן אין לא אכיפה ולא ענישה ולא מוסר ולא צדק. יש רק פחד מתמשך וטראומה שקשה לתאר. רואים את זה גם אצל אנשים, לצערי רואים את זה גם עם הילדים הקטנים החמודים שראיתי ואני ביקרנו אותם. זה הולך להשתנות. ואני מבקש את שיתוף הפעולה של כל שרי הממשלה וגם של כל חברי הכנסת לערוך כאן שינוי עמוק ויסודי. אנחנו צריכים להיות המדינה המובילה בעולם בעניין הזה, כפי שאנחנו המדינה המובילה בעולם בלוחמה נגד הטרור. אני אביא היום לממשלה את מינויו של האלוף אביב כוכבי לתפקיד הרמטכ"ל הבא של מדינת ישראל, של צבא ההגנה לישראל. אביב הוא קצין מצטיין,
שנבחר מתוך 4 קצינים מצטיינים. הוא מפקד מוערך ועתיר הישגים. הוא מלא כרימון אל תוכניות לחדשנות. אני בטוח שהוא יעלה את צה"ל לפסגות חדשות, ואני בטוח גם שכקודמו הוא יפקד על צה"ל באופן כזה שייתן מענה לאתגרים שניצבים לפנינו. זו הזדמנות גם להודות לגדי אייזנקוט על שירות מסור וחשוב בתקופה לא פשוטה. אנחנו נקיים פרידה מסודרת מגדי, אבל אני רוצה לומר שבהזדמנות הזאת גם הרמטכ"ל הנכנס, אביב כוכבי, וגם הרמטכ"ל גדי אייזנקוט ביקשו תוספת של כמה שבועות על מנת לסייע בתהליך סדור של חפיפה, ואני הסכמתי לכך, ועל כן התאריך של הפרישה של גדי אייזנקוט יהיה ב-15 לינואר. בכל מקרה, אנחנו מאחלים לשניהם ולנו הצלחה גדולה. בימים האחרונים אנחנו רואים ניסיונות להלך אימים על שירות בתי הסוהר. אני רואה זאת בחומרה רבה. אנחנו לא חיים במערב הפרוע. אנחנו מדינת חוק, ואנחנו נמצא את הדין עם הפושעים הללו. אני מחזק את ידיהם של המשרתים בשירות בתי הסוהר. אני מאוד מעריך את עבודתם החשובה. כולנו נרתם לאכיפת החוק גם כאן.